אדבר איתך על זה. אבל אנחנו עוברים נושא, אני רוצה לדבר על זה. אני רוצה לסכם. אם זה חשוב, מה? אז אנחנו... רגע, רגע, אני רוצה לסכם. למה אתה שולף אותו? לא יודע. אני רוצה לסכם. בקיצור, בוא נסכם את הנושא הזה. ההורה צריך לבוא, והוא ילמד שיעור איך להבין את הילד, איך לטפל בילד, איך להסתכל על ההורה דרך העיניים. כאילו, מתי קרה שההורה יסתכל על עצמו דרך העיניים של הילד? שהוא אמר, הנה, זה מה שהילד חושב עליי. זה כשאני אמרתי לילד ככה, הוא הבין ככה. והוא פעל ככה כי הוא חשב... כאילו, זה כמו נגיד שבחנויות, נגיד שמעצבים קניון, או נגיד מעצבים חנות ילדים, אז מה שמקצוענים עושים, הוא פשוט יורד לגובה של הילד, ואומר, רגע, הילד מהגובה הזה, מה הוא רואה? אין, זה ככה, מקצוען עושה, כי הוא אומר, אני חושב שהילד צריך לראות את זה ככה. לא, לא, שב בגובה של הילד, תבדוק מהגובה של הילד מה הוא רואה. עכשיו, כמה פעמים ההורה באמת מבין, ההורה כבר שכח שהוא היה בבית ספר, אבל ההורה צריך לחזור לחוויה שהוא עצמו בבית ספר, שהוא עצמו עם הרצונות של הילד, שהוא עצמו, אבל איפה הוא יודע מה הוא זוכר, מה היה, מה הוא מבין? והילד אומר, אבל אני לא הייתי כמו הילד שלי, אני לא זוכר, אני בזמנו, בזמננו אנחנו היינו ילדים טובים, הילדים האלה הם אנשי פרא, נכון, אתה כל כך טוב, הפלט שלך מופחה, נכון? בעיה רצינית. אז באים, ואז אני יכול לעזור לבן אדם לראות, דרך העיניים לראות את העולם, כאילו בוא, הנה, שים את המשקפיים האלה, עכשיו אתה רואה, זה מה שהילד שלך רואה. עכשיו תוריד, זה מה שאתה רואה, עכשיו בוא נבדוק איך עושים סנכרון. זהו. טוב, זה הבנו את הנושא. על זה, רגע. סיכון. הכוונה היא קודם כל שתראי מה הוא רואה, מה המטופל רואה. למה לא תחלט מה הוא חושב? הלוואי שאינה מה הוא חושב, נכון? לא. מה זאת אומרת? מעניין, כן. כן, כן, אבל חייב, זה לא רק מעניין, זה חייב. אם את רוצה לעזור לבן אדם, את חייבת לראות מה הוא רואה. הוא צריך לדעת מה אני חושב? לא, קודם כל מה הוא רואה. קודם כל תדעי מה הוא רואה. עכשיו תחליטי. מה אני רואה? עכשיו איפה נקודות החיכוך? עכשיו בוא נראה, אפשר ליצור את המה, אי אפשר ליצור את המה, איך ליצור את המה? נקודות חיכוך והתאמה, איך עושים את המה בין שתי... מאוד פשוט. הוא רואה את העולם ככה. אני רואה את העולם ככה. אוקיי, ומה אנחנו רואים את העולם שונה? בזה, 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 בזה. אוקיי. למה הוא רואה את העולם ככה? אוקיי, נרכיב את המשקפיים. הוא רואה את העולם ככה כי ככה. למה אני רואה את העולם ככה כי ככה? אוקיי, עכשיו, האם אפשר לגשר בין נקודת המבט שלו? האם אני יכולה לגרום לו לראות את... את חושבת שהוא... ליצור קשר. האם אני יכולה לגרום לו לראות את העולם דרך שאני רואה את העולם? או שכן, או שלא. האם כדאי? האם כדאי? אם אני רוצה, אולי אני צריכה לראות כמו, אולי בסוף תהיה כמו בכלל, ככה ידעים. אולי אין הבדל בכלל בלכת כרגע. יש אנשים שמפחדים להשתגיע למטופלים. יש אנשים, יש גם כאלה. ויש כאלה שאומרים, אני לא יכול להשתגע למטופלים, כי אני משוגע יותר מהם. כן, מה רצית להגיד? רציתי לבקש שתעלה את זה לאתר, את הקטע הספציפי הזה. מה אתה דואג? בסדר. לאנשים שזה מתאים להם. אוקיי. טוב, הנושא הזה הבנו אותו.